אני מזמין את רחל רוזנשטיין, יושבת ראש העמותה, לשאת את דברה. רחל, בבקשה. נרמי דיין, יושב ראש הנהלת יד ושם, דוקטור יוחאי כהן, מר יוסי גלעד, חברי עמותת דורות ההמשך ואורחים נכבדים, ערב טוב. אני רחל רוזנשטיין, יושבת ראש עמותת דורות ההמשך, בתם של שרה ומנדל זל, שורדי השואה, רואה חובה אישית להעביר את זיכרון השואה לדורות הבאים. החודש לפני 80 שנה, ביום חורפי בעיר, התכנסה חבורה של נציגי אס-אס ונציגי ממשל בכירים בווילה ואנזה על נהר השפר בברלין, לדון בדרכי היישום של הפתרון הסופי להשמדת היהודים. המפגש הערב מוקדש לדיון בנושא זה. הרעיון של סילוק היהודים, אותה הגה היטלר כבר בשנת 1919, החל להיראות לאט לאט כמטרה ברת מימוש. הפגיעה ביהודים בגרמניה החלה מיד לאחר עליית הנאצים לשלטון בשנת 1933. ההגבלות והרציחות התגברו, החל מפלישת גרמניה לפולין וכיבוש מדינות נוספות, וההרג ההמוני החל מיד לאחר מבצע ברברוסה. בנאומו בברלין ב-30 לינואר 1942 אמר היטלר, ואני מצטטת, תוצאות המלחמה הזו תהיה הכחדתה של היהדות. אנו עדות חיה לכישלונו של היטלר, ומצווה עלינו להדליק נר זיכרון לזכר 6 המיליונים שנרצחו על ידי הנאצים ועושי דברם רק בשל היותם יהודים. השנאה ליהודים נבעו משני מקורות, אנטישמיות ושנאת האחר, מקורות המתקיימים גם כיום ברחבי העולם ומקבלים את ביטוים בדלגיטימציה של ישראל, בעיוות והכחשת השואה, בעמידה מן הצד לעוולות של רצח עם וזוועות אחרות, וגם בניסיונות חוזרים לפגוע ביהודים ברחבי העולם. אנו בני דור ההמשך, שזכינו להיות בני משפחות השורדים, לקחנו על עצמנו את המשימה להיות העדים של העדים, לשאת באחריות את הציווי, לזכור ולא לשכוח, ולהעבירם לדורות הבאים מבחינת דור לדור יביע עומר. את המשימות והציוויים האלה אנו מנסים ליישם באמצעות הקניית מידע, תיעוד, השתתפות בפורומים שונים וברשתות החברתיות. אנו מייעדים את שנת 2022 למאבק באנטישמיות ובהכחשת השואה, וכן בהיטעות זיכרון השואה בקרב הדור השלישי והרביעי, ואנו זקוקים לעזרתכם ולהשתתפותכם. אני מזמינה אתכם ליטול חלק בפעילות מקודשת זו. חובה עלינו כיהודים לפעול למען האחר, להדהד את מורשת השואה והגבורה היהודית על כל ביטוייה, להלל את פועלם של חסידי אומות העולם ולהיות אור לגויים. ואסיים בבית משירה של ויסלבה שימברובסקה, סוף והתחלה. אלה שידעו מה התרחש כאן ומדוע, חייבים לפנות מקום לאלה שיודעים מעט, ופחות ממעט, ולבסוף שום דבר. אני מאחלת לכולנו ערב מעניין ופורה, ומודה לכם המאזינים ולכל החברים שעמלו להצלחת הערב. תודה רבה.